היי? לא, זה כל הזמן נתקע לי. מישהו שומע אותי? נו, אבל למה אני לא מוצא את מה שאני צריך? לא, לא, מישהו שומע אותי. לא, איזה טעות עשיתי? מישהו מקשיב לי? בן אדם, אין לך מישהו ששומע אותך בבנק? הגיע הזמן להתקדם לבנק אולי הכי מתקדם בעולם שיש בו דיגיטל, אבל גם בן אדם. מזרחי טפחות. להתקדם ולהישאר בן אדם.